שנו חכמים בלשון המשנה, ברוך שבחר בהם ובמשנתם. רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה, ולא עוד, אלא שכל העולם כולו כדאי הוא לו, נקרא רע, אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריאות, משמח את המקום, משמח את הבריאות, ומבשתו ענבה ויראה, ומכשרתו להיות צדיק וחסיד וישר ונאמן, ומרחקתו מן החטא, ומקרבתו לידי זכות, ונהנין ממנו עצה ותושייה, בינה וגבורה שנאמר, לעצה ותושייה אני בינה לי גבורה, ונותנת לו מלכות וממשלה וחיקור דין, ומגלין לו רזי תורה, ונעשה כמיין המתגבר, וכנהר שאינו פוסק, והווה צנוע וערך רוח, ומוחל על עלבונו, ומגדלתו ומרוממתו על כל המעשים.